לזעקה ולכאב, ומאמינה בכנות של הכאב ובתחושות הייאוש וחוסר האונים. אבל אני רוצה, תאמינו לי, לא רצינו לפגוע באף אחד, לא לפגוע לא באוכלוסיות מוחלשות, לא בלהט"בים, לא בנשים, בוודאי, בוודאי, בוודאי לא בדמוקרטיה. רצינו לעשות רק טוב, להוסיף עוד טוב וביטחון לעם האהוב שלנו. רצינו לעצור את הטירוף והסבל שהיה עד עכשיו נחלתם של כל כך הרבה חלקים בעם שלנו, והכל בחסות של שלטון בג"ץ. אולי טעינו בדרך, אבל הרצון זה הרצון האמיתי.